מבינה מה עובר עליה, לאן יש לה ללכת באמצע הלילה. גם איך זה הגיוני שהתרחקה כל כך? הייתי בטוחה שהיא נמצאה אותה תוך שנייה. איזה מוזר זה, למה היא עושה את זה? אין, חייב להיות לזה הסבר הגיוני. זאת שירה, זה לא שיש לה מה להסתיר. אבל לפחות עכשיו אנחנו יודעות שלא עזיתי את זה. אני חושבת שצריך לדבר עם מיקי. נראה לי שכבר לא צריך. שירה? אני נעלמתי לשעה? לפחות. כאילו, אני לא יודעת מתי התעוררת ויצאת, אבל מהשנייה שאנחנו התחלנו לחפש אותה אחת שחזרת, עברה כמעט שעה. איך זה יכול להיות? אני לא זוכרת כלום. זה בדרך כלל מה שקורה לאנשים סרורים. אלון, תודה, אני לא צריכה שתעליב אותי גם עכשיו. למה להעליב? בסך הכל מחלה. הפרעת שינה יותר נכון. לפי מה שתיארתם אתמול, זה בדיוק מה שיש לך. זה קורה כשאנשים יוצאים ממצב של שינה עמוקה לערנות. הם יכולים שעות ללכת עם עיניים פקוחות לרווחה, והם בכלל ישנים. בגלל זה היא לא הגיבה לך אתמול. אבל איך זה שלא ידעתי אף פעם שיש לי את זה? אולי זה משהו שהתחיל לאחרונה, אחרי הלילה במטה, כמו החלומות שלנו? יש עוד שאלה מעניינת. לאן בדיוק את הולכת? כן, לא יכול להיות שאני סתם קמה ויוצאת בלי מטרה. אז אני מציעה שנשען פה גם הלילה, ונשים איזה משהו שיעיר אותנו כשאת קמה, וככה נוכל לעקוב אחריך. לא, לא נראה לי. זה סתם ילחיץ אותי אם תסתכלו עליי כל הלילה. לא אצליח להירדם. כן, צודקת. חוץ מזה, אין מצב שאנחנו עושים עוד לילה בלי שינה. אני כבר נרדמת באמצע השיעורים. בואו פשוט נחשוב על משהו אחר. רגע, יש לי בדיוק מה שצריך, המצלמות אבטחה. הדבר הראשון שמיקי עשה כשהוא נכנס לתפקיד זה לרשת את כל השמועות במצלמות האלה, והן מקליטות הכל. הוא אמר שאחרי מה שקרה שנה שעברה הוא רוצה עיניים בכל רחוב. נו, זה מעולה. עיניים שלא נעצמות בלילה, זה בדיוק מה שאנחנו צריכות כדי להבין לאן את הולכת. והן גם מחוברות למערכת של בית ספר. עדיין יש לך את הקודים שם על הכניסה, לא? זה לא יעזור לנו, הם משנים אותם כל תחילת שנה. נו, אז תבקשי אותה מכרמלה. אם יש מישהו שהיא תיתן לו, זה בטוח את. כל כך אוהבת אותך ואת אבא שלך, לא נראה לי שתהיה בעיה. אוקיי. אני כבר אמציא לה משהו. טוב, עכשיו תאכלי בבקשה. אני התכוונתי לאוכל, אבל טוב, גם זה משהו. איך נשאר משהו מהקרמבו הזה בכלל? אני כל פעם אוכל ממנו קצת, שלא תיגמר לה המתנה מאיתי. ותגמרי אותו כבר, זה לא המתנה האחרונה שתקבלי ממנו. אני יודעת. אז מה, בכל זאת. קרמבו זה עושה לי כל כך טוב על הרב. טוב. אני באמת שמחה בשבילך, אבל מאהבה אמיתית לא נעים שבעים, אז תגידי לי בבקשה מה את רוצה בתוך הסנדוויץ' של בית ספר. טוב, אימא. מה? יש לך ריבת מישמיש? אני מתה על זה. Thank you.